שוב שלום לכם. מחר יצוין ברחבי העולם יום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים. המודעות הגוברת לנושא מחייבת את הדיון בתופעה המחרידה הזו גם במגזרים שנמנעו עד כה מלעסוק בה. בקיבוץ הגושרים קיימו היום כנס מיוחד בנושא שכיחות התופעה בחברה הקיבוצית. יאיר קראוס כתבנו היה שם. הקיבוץ הזה לא עשה כלום אז ולא מוכן לעשות כלום היום. אני מצטערת שחזרתי לפה בכלל. יותר מ-50% מנשות הקיבוצים התלוננו על הטרדה או אלימות מינית. קרוב ל-20% עברו אונס, ועכשיו הקיבוצים החליטו לחשוף את הנתונים הקשים ולחפש דרך להתמודד עם החשיפה לתופעה הקשה שהגיעה, כן כן, גם עליהם. אני חושבת שזה סוג של אומץ לשים את זה, לשים איזושהי מראה מול הפנים ולהגיד, לא, זה לא קורה רחוק מאיתנו, זה קורה כאן אצלנו, ועכשיו אנחנו צריכים להתמודד עם זה. אנחנו לא יכולים להשתיק את זה יותר. אחת הבעיות שהיו לנו זה האם לחשוף את כל החומר שעבדו עליו כל כך ברצינות, מפני שידענו שמה שיעניין את המדיה זה איך לקעקע את הקיבוצניקים עוד פעם בהזדמנות חגיגית. היה חשוב לחשוף פעם אחת בשביל לטפל בכך יותר טוב, ופעם שנייה כדי לומר לחברות אחרות, לקהילות אחרות, למשל של חרדים, זה לא נורא, זה אפילו רצוי מאוד. מה, לתייר? זה נקרא לנהל קהילה? אף אחד לא ידע, שלא יקרה פה כלום, שהכל יראה נורא נורא יפה. אם קרה פה משהו, זה לא יפה. אין בן קיבוץ שלא מכיר את הרצון להשאיר הכל מתחת לשטיח. את מה שהתחילו בציבור הדתי-לאומי לעשות עם פורום תקנה, חושבים הקיבוצניקים כעת להעתיק גם אליהם. המסקנות הן שצריך להתחיל לפעול לשינוי המצב. כקהילה אנחנו נותנים תמיכה לנפגעות, עוזרים להם להתמודד עם המשבר הנפשי שפוקד אותם, עוזרים לנשים להתמודד עם הפחדים שהן חוות. אנחנו רוצים לתרום את חלקנו ולהפסיק את התופעה הזאת, ולא לחכות שרק רשויות החוק ייקחו חלק או יאכפו את זה. מתחת לשטיח או מעליו, בפנים או בחוץ, איך שלא הסתכלו על הנתונים הקשים. ביום הזה החליטו תושבי הגליל העליון. היחס לאלימות מינית מעכשיו לא יהיה אותו הדבר.